אנחנו בשכונה שנקראת נאוס קוסמוס, דירה לא משופצת, ארוסה לחלוטין, אבל מאוד מאוד פוטנציאלית, היא 62 מטר, היא כרגע חדר שינה וסלון, אבל אפשר להפוך אותה לשני חדרי שינה וסלון, זאת אומרת שזה יהיה חדר אחד, את זה לזכור וזה יהיה הסלון והמבואה, יש מרפסת משני הכיוונים, גם מרפסת מכאן, קומה ראשונה, כן, וגם פה השירותים והמקלחת, פה יש מטבח גדול שהוא גם פתוח ומואר לצד השני, ועוד חדר שינה עם מרפסת אחורית יפה שאפשר לשים פה כיסאות, שקט, מאוד נעים, ואפשר להפוך אותה למעשה לשלושה חדרי שינה ולקבל עליה 430 יורו, ומציעים עליה כרגע 45,000 יורו. אז זה נראית עסקה מעולה, כי נאוס קוסמוס זו שכונה מאוד מרכזית, זה 3 דקות מהמטרו, ויש פה ביקוש מאוד מאוד גבוה למשפחות, סטודנטים ואנשי עסקים.